לילה טוב לכם, חדשות הלילה. לפני שנתחיל בסיכום כל מה שקרה היום, תראו את זה בטלוויזיה הצרפתית, LCE, בסוף השבוע מדברים על התופעה הפנומנלית שנקראת החיסונים בישראל. Vous, Fanny, pourquoi parle-t-on de phénomène israélien en matière de vaccination? Eh bien, il y a, David, un chiffre qui résume cette vitesse effrénée de vaccination en Israël. כן, אז תחשבו רגע למה לא ראיתם התלהבות כזאת בערוצי הטלוויזיה הישראלית. שאלה טובה, אולי כי אין קורונה לפי כמה מהאנשים, או שהממשלה המציאה סגר לטובתה האישית? אזרחי ישראל, אני יודע שכולם מתעניינים רק בקורונה, אבל נכון להיום, יום שלישי, ה-17 למרץ, אתם כבר לא חיים בדמוקרטיה. זו לא דמוקרטיה, והלא דמוקרטיה הזו הודיעה לכם היום דבר אחד, שאסור לכם לצאת מהבית. כן, אולי כי הממשלה הזאת מונהגת על ידי ראש ממשלה שמקבל הערכה בינלאומית, אבל מקבל בוז מכלי התקשורת כאן בישראל ומאויבים פוליטיים לא ישרים. תראו, אפשר לא להסכים עם ראש ממשלה, זה בסדר גמור, אבל אולי כדאי למצוא חיסון לשנאה לנתניהו, וככל שנקדים, כן ניטב. עכשיו אנחנו לשאר ענייני היום. מיד. לא, אין לנו את זה. אז הנה, ענייני הקורונה תחילה. משרד הבריאות מעדכן הערב על 7 חולים חדשים במוטציה הבריטית של נגיף הקורונה. עד כה זו 30 נשאים של המוטציה בישראל, מהם 6 שחזרו מחוץ לארץ. הדגימות החיוביות נמצאו בירושלים, בבני ברק ובגבעת זאב. עוד מעדכנים במשרד הבריאות כי יותר מ-2,500 ישראלים הובחנו כחיוביים לקורונה מחצות, והם מהווים 6% מכלל הבדיקות שבוצעו. בתוך כך, ראש הדסק החרדי במגן ישראל, אלוף במילואים רוני נומה, אומר הערב כי 26% מהחולים ביממה האחרונה הם מהמגזר החרדי, יותר מפי 2 משיעורם באוכלוסייה הכללית. לדבריו, קצב ההידבקות במגזר נמצא במגמת עלייה מטרידה. יחד עם זאת, שיעור המקרים הקשים באוכלוסייה החרדית נמוך באופן יחסי. ולאור העלייה בנתוני התחלואה, ראש הממשלה נתניהו מקדם את סגירת כיתות ה' עד י' וצמצום מקומות העבודה הפתוחים עוד השבוע. ראש הממשלה מעוניין להטיל את ההגבלות לפרק זמן של שבוע. במשרד הבריאות מעוניינים בסגר ארוך יותר, שבועיים לפחות. שר החינוך יואב גלנט קרא לממשלה ובמיוחד לכחול לבן לאשר את מתווה פעילות המערכת בסגר. לפני כ10 ימים, בהובלתו של ראש הממשלה בנימין נתניהו, קיבלה הממשלה החלטה כיצד תפעל מערכת החינוך בתקופת הסגר. גני הילדים ועד כיתות ד' ילמדו בבתי הספר, כיתות י"א-י"ב התכוננו לבגרות בבתי הספר, וכיתות ה' עד י' ילמדו בלמידה מרחוק. ואני פונה לאנשי כחול לבן, אל תסכלו הפעם את העניין הזה דרך ועדת החינוך של הכנסת. תנו לנושא לעבור, זה לא עניין של ימין ושמאל. עכשיו לתיקי ראש הממשלה, הפרקליטות הגישה הערב לבית המשפט המחוזי בירושלים כתב אישום מתוקן בעניינם של ראש הממשלה ובני הזוג שאול ואיריס אלוביץ'. בכתב האישום המתוקן טוענת התביעה כי בכ-150 אירועים יש אינדיקציה למעורבות של ראש הממשלה עצמו בהטבות הסיקור באתר וואלה. בסביבת ראש הממשלה מסרו בתגובה לדברים, התפוצץ הבלון של תיק 4000. הפרקליטות בקושי מצאה 10 פניות תקשורתיות של ראש הממשלה לוואלה ב4 שנים. זה חלקיק מזערי ממספר הפניות של פוליטיקאים אחרים למולים, לאורחים ולכתבים. זה בהחלט עוד ילווה אותנו זמן רב. עכשיו לפיגוע האבנים בבנימין. לפני זמן קצר נודע כי המצוד אחר החשודים בפציעתה באורח קשה של רבקה טייטל, בת ה-30 משילו, סמוך לכניסה ליישוב נווה צוף, הסתיים בלכידת המחבלים. שני הילדים הקטנים של טייטל שהיו עמה במכונית לא נפגעו. קובי פינקלר, פרשננו איתנו בטלפון. שלום. שלום ולילה טוב גם לך, שרה. אכן, לפני דקות אחדות מוציאים דובר צה"ל ואנשים מהשירות הביטחון הכללי ידיעה על כך שאכן נלכדו
החשודים בביצוע הפיגוע הקשה הזה. צריך לספר הערב הזה שזה לא היה סתם פיגוע של מפגע בודד או של מתכנן בודד, אלא משהו מתוכנן מראש בשתי קבוצות, בשני אירועים. תחילה, קבוצה של מחבלים חוסמים את הכביש באבנים, לאחר מכן קבוצה נוספת של מחבלים מתמקמת סמוך מאוד לרכבה לאחר שהוא נעצר, לרכבה של רבקה טייטל, ואז משליחים אבן בדיוק לתוך ראשה, פוצעים אותה בצורה קשה. במקביל, כוחות צה"ל מטפלים בה ומעבירים אותה לטיפול בבית חולים, ובמקביל, כפי שאנחנו יכולים לראות גם במסכים, חיילי צה"ל נכנסים לתוך הכפר הזה אל-ניזם, עצרו במהלך כל שעות אחר הצהריים, הערב והלילה, למעלה מ-20 מחבלים או חשודים. בשעה האחרונה כבר אפשר לומר שנלכדו החשודים בביצוע אותו פיגוע קשה, שגרם לפציעתה הקשה של רבקה טייטל. תודה רבה קובי, ואנחנו כמובן מאחלים לרפואה שלמה ומודים לחיילי צה"ל על העבודה המסורה. תודה. בצל התקרית הקשה הזו, האם אנו עדים לשינויים בעמדתם של ערביי יהודה ושומרון לגבי המסע ומתן עם ישראל? הערב בסיפור המרכזי, איש העסקים סאמר סינג'לאווי, מקורבו של בכיר הפתח לשעבר מוחמד דחלן, הביע אופטימיות לגבי עתיד היחסים בין הצדדים. הנה. אני באתי פה לערוץ 20 דווקא שאנחנו יודעים שזה חשוב לנו מאוד לדבר עם הימין הישראלי. אנחנו יודעים גם ששלום אפשר לעשות עם הימין בצד הישראלי. אוקיי, הקרן לפיתוח ירושלים, זה מעניין. עוד הוא הוסיף שאפשר שיהיו שתי מדינות ואפשר מדינה אחת, והצדדים צריכים לדבר. תשפטו אתם מה אתם חושבים על אמינות הדובר. שבועיים למותו של אהוביה סנדק, זיכרונו לברכה, גם הערב נמשכות המחאות בעקבות מותו. מוטי קסטל, העדכון שלך. גם הערב נמשכות המחאות על מות אהוביה סנדק, זיכרונו לברכה. כעת, מתחת לגשר המיתרים בכניסה לירושלים, כמה עשרות מפגינים שחוסמים את הציר לסירוגין, מתעמתים עם כוחות המשטרה. אותם קריאות שהתרגלנו לשמוע בשבועיים האחרונים, לסגור את ימר שי, להקים ועדת חקירה חיצונית נגד הטיוח הזה. אם כי היום הם במספרים הרבה פחות גדולים ממה שראינו, כרגע הציר פתוח לתנועה, הכוחות עצרו פה, ביצעו כאן כמה מעצרים, והמחאה נמשכת. תודה מוטי. לסיום החלק הזה של התוכנית, החזית מזג האוויר, הלילה יוסיף להיות בהיר עד מעונן חלקית. עם טמפרטורות מעט גבוהות לעונה, מחר יהיה מעונן חלקית ללא שינוי ניכר במידות החום החזויות. רוחות מזרחיות ערות ינשבו בערי הצפון, וככל הנראה בימים הקרובים לא צפוי גשם. אנחנו מיד נמשיך עם כל הסיפורים המעניינים של היום. הפסקת פרסומות קצרה, כבר חוזרים. חזרנו והצטרפה אליי עכשיו לאולפן חברת הכנסת לשעבר, דוקטור עליזה לוי, שלום. שלום. ברוכה הבאה. ברוכה נמצאת, כיפי פה. ולילה טוב, כן. לילה טוב, לילה טוב. טוב, חברת כנסת לשעבר אמרנו, גם לשעתיד. לוקחים אוויר, תגידי, מי צפה את הבחירות האלה ואנחנו חוסות לסגר? מועמדים פוגשים בכלל? אני שואלת אותך, איפה פוגשים דרך הזום? איך זה קורה? לא יודעת, לא ברור. משחק הכיסאות הזה שקורה כאן עכשיו, הוא דמיוני. לא ברור בכלל. את שואלת מי צפה את הבחירות הרביעיות? האמת שהרבה, ואני יכולה להגיד לך שגם צופים בחירות חמישיות. אז אם עוד מדגדג לך, אני לא בטוחה שכדאי לך. האמת שאני קיוויתי שהאחדות הזאת תחזיק מעמד, אני גם קראתי לאחדות הזאת. חשבתי שתבונה תהיה כאן גם נוכח המציאות הקשה שעוטפת אותנו, וצריך פה לשים את הדברים בצד, את האגו, את כל מה שאנחנו יודעים להבין על המרכז של השיחה, וזה לא הגיע לצערי הרב. כן. ואנחנו מוצאים את עצמנו בחירות רביעיות, את אומרת חמישיות, אולי אין לנו זמן להתארגן עד אז, את יודעת, כן. שרה. אנחנו עוד נחזור לעניינים הפוליטיים, אבל קודם לכן לפיגוע הקשה שהיה היום ליד נווה צוף. מצטרפת אלינו עכשיו שרה אביטן, אחותה של רבקה טייטל שנפצעה היום קשה אחרי שנסעה ברכבה עם ילדיה. שלום שרה. ערב טוב. מה שלומכם? ברוך השם. מה את יכולה להגיד על מצבה של רבקה?
יצא עכשיו מניתוח, אנחנו מחכים לעדכון הרופאים, וברגע שנדע אני אהיה חכמים יותר. איפה פגעה באבן? בראש. ומה? יבוא הניתוח ראש כתוצאה משבר בגולגולת ודימום. היא הייתה לבד באוטו? שהיא הייתה עם... לא, לא, הייתה עם שני ילדים. ברוך השם לא נפצעו. מי הזיק את העזרה? איך... כמה זמן עד שהעזרה הגיעה? אני לא ממש מעודכנת בפרטים האלה. אני יותר עסוקה בלהיות עם אחותי ולהתפלל יחד עם כל עם ישראל להחלמה שלה. כן. הבנתי שהילדים, אחד הילדים הוא זה שמשך את בלם היד ו... נכון. בן כמה? כמו שאני מבינה, הוא בן 15. וואו. כמו שאני מבינה, הם היו בעלייה ו... ברגע שהוא ראה את הערבים זורקים, כאילו, הוא ראה את הנערים באים לזרוק את האבנים או משהו, צעק לאחותו שתוריד את הראש, ואז פגע אבן ברבקה בראש, וכדי שהרכב לא ידרדר אחורה, כי היא לא יכלה לשים גז, כי כבר הייתה מחוסרת הכרה, פשוט הרים את בלם היד וממש הציל אותה מהידרדרות. מה שלום הילדים? דיברתי איתם? דיברתי עם הבת הגדולה שלה, שאר הילדים בבית, אני אגיע מחר לדבר איתם, כרגע אני בבית החולים יד רבקה. והילדים מקבלים סיוע, עזרה, מהיישוב? כן, כן, בוודאי. המועצה והיישוב וביטוח לאומי, כולם בתמונה. שרה, תספרי לי על התחושות שלך, את גרה איפה? אני גרה בשילו, יישוב סמוך. גרתי בעבר בשבות רחל באותו יישוב, עבר בשילו לפני 4 שנים. מה התחושה שלך? בעיקר תחושת דז'ה וו לצערי. לפני 12 שנה אנחנו היינו מעורבים מפיגוע ירי קשה, אני נפצע קשה בראש. מסובל מאז מנכות בראייה, נכות קשה בראייה. והתחלנו בתחושת דז'ה וו ועכשיו בעיקר דאגה כנה למצב של רבקה ולבריאות שלה. מקווים בעזרת השם שהיא תצא מזה. כרגע הכל לא ברור עדיין. הפחד הזה מהאבנים נוכח בכל נסיעה ונסיעה, שרה? את שואלת בן אדם שסובל מפוסט טראומה, אז יכול להיות שאני אגיד לך שכן, אבל אני לא יודעת אם זה נוכח אצל כולם, זה גם לא נוכח אצלי בכל נסיעה. אבל זה משהו שנמצא כל הזמן וידוע, ולא מספיק מדווח, כי רק כשמישהו נפגע אז מדווחים על זה. אבל זה משהו שהוא יומיומי באזור שלנו. כן. וצריך לזכור שגם אבנים יכולות להרוג או לפצוע מאוד קשה. בהחלט. אנחנו כמובן מתפללים לשלומה של אחותך, יחד איתכם, וגם לבריאות של כל המשפחה. שתהיה רפואה שלמה. תודה רבה, אני אשמח באמת. אם אפשר להעביר לכל מי שרק יכול להתפלל לרפואת רבקה, מרים והתרות. זהו, אנחנו מצפים לטוב בעזרת השם. כבר היינו ניסים בעבר. מקווים להמשיך לראות ניסים. לרפואת רבקה, מרים בת רות. תודה רבה לך, שרה, שהייתי שם. תודה לך. לילה טוב. רבקה, מרים, בת רות. בת רות. כן, רפואה שלמה. אמן. טוב, באמת ימים קשים, והכל מתערבב עם ההפגנות שיש בחוץ. כן, נכנסתי לירושלים עכשיו, עוד הפגנה, וכל כך הרבה חיילות וחיילים של משמר הגבול. מול המפגינים, בשורה ארוכה, לאורך הדרך, ככה כן, מול... כן, והשאלות של מתי נלחמים בנחישות ומתי פחות, אני כבר שמענו שהצבא רודף אחרי המחבלים שישלוחו את האבנים, אז נקווה שהם יימצאו במהרה. אנחנו צריכות לעשות מעבר חד, כמו שאומרים, וזה לענייני הקורונה. אני לא יודעת מי אצלכם... עוד מצליח לעבוד כרגיל או ללכת לבית ספר כרגיל, אבל הפתוח סגור פתוח הזה. פתוח סגור פתוח. אחת הבנות שלי אז שלחו ילד שידוע שאח שלו חולה קורונה לגן, ואת מבינה שבהוראה של ראש העיר של פתח תקווה נסגר הגן, ואז עשו לו ילד בדיקה, ואז... עכשיו הבת שלי רופאה, הסטאג'רית. את מבינה מה זה אומר? כלומר, איך אפשר? הבת האחרת שלי, אותו דבר, 3 ילדים, זה משחק, זה פינג פונג, זה עניין של זמן, הולכים, חוזרים, בדיקה, סגר. אני חושבת, אם את שואלת אותי, צריך לסגור לשבועיים. אנחנו לא בסגר.
כן. אנחנו בסגר דמי. כן. כלומר, מה הרעיון של הסגר הזה? נכון. ויש הרבה מאוד לחץ של הורים שרוצים באופן טבעי לעבוד, אבל הנה אימא שחושבת שאולי כבר עדיף לעשות סגר ולסיים עם זה, תופיעה לקס. אימא לתשעה מאופרה, שלום. וואו, איזה כיף. איזה כיף, תשעה. תופיעה, אם מישהו צריך לסבול מזה שהילדים לא בבתי הספר, זאת את, ובכל זאת את אומרת, בואו נעשה סגר, נשאר בבית ונצא כשאנחנו כבר בטוחים יותר. אני חושבת שאחד הדברים הקשים לנו ביותר זה להבין את הסיטואציה שבה אנחנו נמצאים. אנחנו בעצם נמצאים בסוג של מלחמה. מלחמה נגד וירוס. וזה דורש הערכות של כולנו, זה דורש התגייסות של כולנו, של כל האזרחים. צריך להניח את כל המאבקים הפוליטיים בצד ולהתמקד במטרה. המטרה היא שכולנו נהיה בריאים. המטרה היא לצמצם את מספר הנדבקים. המטרה היא לא להגיע למצב חלילה של מתים. הלחצים האלה הם מאוד מבלבלים את המערכת. בעצם יש לנו פה אנשים שמקבלים החלטות, לא יכולים לקבל החלטות אובייקטיביות, כי הם כל הזמן נתונים ללחץ. הסגר, הבדיחה הזו, מה שקורה עכשיו, אנחנו רואים שזה לא מועיל, אנחנו רואים שהכמות הנדבקים הולכת וגדלה. אמרו ב-2000 נסגור, ב-2000 לא סגרו, אנחנו כבר ב-5000. אני מבינה היום, אני אומרת די, בואו נעצור, סגרו הכל, מאלף, מהכל, כאילו פשוט בואו נחזור הביתה, ונבין שזהו, אי אפשר לשחק את המשחק הזה יותר. הייתה לי שיחה עם חמתי, אישה מבוגרת, ניצולת שואה, והיא אמרה לי, צופיה, אנחנו בשואה היינו 5 שנים סגורים בבית, לא למדנו, לא יצאנו, וככה התנהלנו. מדינת ישראל לא יודעת להתמודד עם מצבי חירום ארוכי טווח. זה כמעט פעם ראשונה שאנחנו מתמודדים עם מצב מתמשך. ואנחנו עסוקים בלריב ולהתווכח ולהילחם ולהפגין, ובמקום לתת למי שמקבל את ההחלטות, לקבל החלטות נכונות ונבונות לטובת האוכלוסייה. כן. ולכן הנה אנחנו המציאות כאן נכנסת. המציאות היא באמת מצחיקה, משום שאין באמת סגר, יש כל כך הרבה בעלי עסקים וחדרי כושר שסגורים. מצד שני, את רואה, את יודעת איזה פקקים היו להגיע לכאן בשעה כזאת? כלומר, אז אין סגר. אז בואו נקרא לילד בשמו, ומערכת החינוך, הילדים יותר ויותר חולים, אז מה עשינו כאן? או כן. שאין סגר ומתמודדים, גם, או שעושים סגר הדוק, שבועיים, כמו שצריך. נכון. גם הוכח שכל מיני גופים אינטרסנטיים שרוצים לפתוח ואומרים, אצלנו הוכח שאין הדבקות, בחדרי הכושר אין הדבקות, בבתי הספר אין הדבקות. זה מה שכל לוביסט לעניין שלו אמר, אבל בסופו של דבר ראינו, פתחו את בתי הספר, יכולה להגיד על בית הספר של הבת שלי, 150 בנות בבידוד. זה ברור שיש הדבקות בבתי הספר לצערנו, וההדבקות האלה הן עוד יותר מסוכנות כי הן ללא סימפטומים. כן, אבל זה יותר חמור עם מערכת החינוך, משום שאין אכיפה בכלל כרגע. ביום הראשון הייתה אכיפה, ראו שאני לא מסתדר או לא התארגנו, ואין אכיפה. אז מה קורה כאן? כלומר, אתה שובר את האמון של הציבור, למה? הציבור כן אחראי, כן רוצה למגר, כן מוכן. מצד שני, אני רוצה רק לומר שכל הזמן אומרים, זה יסתיים. זה לא יסתיים. כן. אסור לנו ליצור ציפייה שזה יסתיים, משום שאנשים עלולים להישבר באיזשהו שלב. כן. יש פה משהו חדש. צריך עוד לקחת אורך נשימה. אורך נשימה. יסתיים שיסתיים, עושים פה את הכל כדי, אבל לקחת אחריות, החלטות נבונות. כן, צופיה, מילה שלך לסיום. קודם כל, אני מבינה שצריכנו לדבר איתך בגלל שכבר מאוחר בלילה וכולם ישנים. בני כמה ילדים? כלומר, מאיזה גיל עד איזה גיל? לא, יש לי מ-25 עד 7, יש פה עירות 24 שעות. את מבינה, בחורה בת 25, יש לי ילד בן 25. וואו, יפה. יפה מאוד, איזה כיף. אז באמת ככה מילה לסיום, אולי זה קצת לחזק את ההורים. ולומר, עוד קצת אורך רוח, עוד קצת סבלנות. מתישהו המגפה תיגמר? זה ייקח עוד שנה, זה ייקח עוד חצי שנה. יש חיסון בדרך, קצת להוסיף קורטוב של צחוק ושמחה וטוב לבית. הסגר הוא הזדמנות לחזור הביתה, להיות עם הילדים, להזכיר להם מה זה אבא ואימא בבית, מה זה משפחה. צריך לנצל כל הזדמנות, אז פשוט ללכת על זה. בהחלט, צופיה לקס, תודה רבה. תודה רבה שהיית איתנו. ושבאמת תהיה בריאות שלמה. אנחנו עכשיו לפינה שלנו,
הקט המומחה והמומחה להערב, הלל ביטון רוזן, שלום. שלום, לילה טוב, עליזה, לילה טוב, שרה. קיבלת את התואר המומחה שלנו, ואתה הולך לענות לשאלות שלה. של חברים ששואלים אותך שאלות בנושאים פוליטיים. אז הנה יש לנו כמה חברים שישאלו אותך, בואו נתחיל בשאלה הראשונה. שלום, קוראים לי אלי בן ברון, אני מרחובות. רציתי לשאול אתכם כמה שאלות. מה דעתכם על הצירוף של ביבי, חק ערבי? האם זה יעזור לו? האם זה מועיל או שזה יכול לפגוע בחיבור למשותפת? אז לעניות דעתי, אם נתניהו ייקח חבר כנסת מכהן לצורך העניין מהרשימה המשותפת, כדוגמת מנסור עבאס, הדבר יפגע בו קשות. במידה והוא ייקח איש ציבור מהחברה הערבית, שכן יביא ערך מוסף לליכוד, אבל קודם לכן יכיר בזהותה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ומדינת הלאום היהודי וכמובן דמוקרטית, זה אולי יכול לעזור. אם זה כמו שמדווחים כתבים כאלה ואחרים שזה יביא אותו לאזור השניים שלושה מנדטים יותר, אני בספק רב, אבל ככל הנראה אנחנו נדע את העניין הזה כבר בשבוע האחרון, שכן כאשר אני כרגע גורס בכך שנתניהו זרק איזושהי חכה לתוך מים גואשים, לראות תגובות בציבור. כרגע הציבור הימני יותר גורס בכך שמדובר במהלך לא נכון, והימני הרך יותר, או אם תרצו הביביסטים, האוהדים יותר, כן מחבקים את המהלך, אנחנו בהחלט נצטרך לראות. מה שבטוח, הוא כבר לא יוכל להגיד נתניהו, הערבים נוערים לקלפיות, הוא גם מתכחש שהוא אמר את זה, אבל לא חשוב. החליף סלוגן. לפחות זה השתנה. הוא לא אמר את זה, הוא אמר המצביעים הערבים נעים בכמויות אדירות לקלפי, אבל כתב כנראה מאוד מוכשר מוואלה, הצליח להוציא ציטוט בקיצור, ומשם כבר כולם. עליזה, את רוצה להתייחס לזה? האם נתניהו בעצם זה שהוא ככה עושה איזשהו חיבוק לערבים, זה גם לא כל כך ברור לאן, הוא פשוט הלך בערב, ל... אתמול בערב, במזכירות הליכוד, זה היה בזום, הוא אומר, יש לנו פוטנציאל מאוד מאוד גדול שם, אתם כן, לא תאמינו לי, תאמינו לי, לא שמענו את זה בבחירות הקודמות. כן, אז השאלה אם זה יעבוד נגדו, שהוא כבר לא יוכל להגיד, אל תצביעו לשמאל, כי הם ילכו עם המשותפת. תראי, אני חושבת שזה שני דברים שונים. חק ערבי או שר ערבי ראשון, כמו שאתה תיארת וסיפרת, יש לנו שופטים ערבים. בטח, גם היה לנו שר מנהלי בתי חולים, כלומר, יהיו כבר, זה לא פעם ראשונה. ויש הבדל לבוא ולבנות עם המפלגות הערביות, קואליציה, ולהביא אצבעות. אני חושבת שזה שני דברים נפרדים ושונים. אוקיי, אנחנו מדינה שערבים משמשים פה בתפקידים בכירים, למה לא? ברור. אוקיי, בוא נשמע עכשיו את השאלה של רן. מוכן הלל? הקטע מומחה. מוכן. שלום לכל הצופים, קוראים לי רן, והשאלה שלי היא, מה לדעתך הסיכוי שבג"ץ יבטל את חוק הלאום? תודה. הסיכוי שבג"ץ יבטל את חוק הלאום הוא לדעתי קטן, כי בסופו של דבר לבטל חוק יסוד, מדובר בתקדים היסטורי, משהו שעדיין לא ראינו אותו מאז קום המדינה. אני כן חושב שבסופו של דבר בג"ץ ינסה כן להתנות את זה במספר דברים, כגון הבטחה והבטחה באלף שחוק יסוד כבוד האדם וחירותו לא ייפגע, אבל מלקחי העבר כבר בג"ץ יתערב בדברים גדולים לא פחות, ואנחנו בהחלט נדע את זה להערכתי בשבוע שבועיים הקרובים, אם הוא מתכוון להתערב באותו חוק. ולשאלה הבאה? אביטל? אהלן, אני ענבל פלח יעקב מבת ים, ומה שמעניין אותי לדעת זה האם בנט וסער יחברו בסוף. בנט וסער לא ירוצו באותה רשימה פוליטית, אבל בנט וסער בהחלט ינסו להרכיב ממשלה ביחד, כל עוד לבנט, לסער, לליברמן, בוגי, לפיד וכמובן גנץ, יהיה 61 אצבעות שיצביעו בעד הקמת ממשלה, ללא מרץ מפלגות ערביות, חרדיות והליכוד. אם יצליחו לעשות את ההישג הזה, שאני בספק רב,
אז בהחלט אנחנו נראה אותם יד ביד רצים לעבר השקיעה. במידה ולא, כנראה שבנט ילך ביחד עם מפלגת הליכוד וגוש הימין הישן, לאחר קושי רב וסחיטה מקסימלית פוליטית של בנימין נתניהו. ובכוונה לא הזכרת לא הזכרת את החרדים בכל הספירה הזאת? לא, אמרתי. כן חרדים? גם, לא. אתה רואה את החרדים ואת יאיר לפיד יושבים באותה ממשלה? לא, אני לא רואה אותם יושבים באותה ממשלה. אולי את תגידי. אני לא רואה את זה. אני אומר, אני לא רואה אותם, אבל בסופו של דבר אני חושב שיהדות התורה אולי כן תוכל לשבת תחת שר בקונסטלציה כזו או אחרת. אבל איזו קונסטלציה? אני זה להביא לך שרבה מאוד ניסיון בלהיות בתפר. כן, אני... אז בואי תספרי. אני הייתי ביש עתיד, אני עזבתי את יש עתיד. אני חושבת שהקשר בין החרדים לחבר הכנסת לפיד הוא one way ticket. כלומר, זו אחת הסיבות גם, אופר שלח שפרש חזר ואמר והזכיר את זה. אני לא רואה התכנות שכזו, אבל אתה יודע, אנחנו ראינו הרבה דברים בפוליטיקה הישראלית. אז השאלה, עד כמה מה שילקד זה רק לא ביבי, או הסכמות פתאום של אנשים שיצאו בדגלים, רק, אתה יודעת, חוק הגיוס ועוד ועוד ועוד. אני לא רואה את זה קורה. אני באמת לא רואה את זה. אז מה את רואה קורה בסופו של דבר? ליכוד, חרדים ובנט? אני לא יודעת, את יודעת, הנבואה למי ניתנה, אבל יש פה, אני גם נמוד תלוי מה יקרה עם הקורונה. אני חושבת שהעייפות של הציבור הולכת וגדלה. גם הקורונה, שמענו קודם את האמא מאופרה, זה לא ייגמר. החיסונים, הם בינתיים הבנתי שאין מספיק, רק מי שקיבל יקבל את השני. אנחנו נכנסים לאיזשהו, לשנת 21, שהקורונה תהיה איתנו הרבה מאוד זמן. שנתיים אין תקציב מדינה. אין תקציב מדינה, זה אומר שילדים מסיימים את התיכון, והרבה דברים שהם היו אמורים לקבל לצאת איתם לחיים, הם לא מקבלים אותם. אין איך לתקן את זה. אז יש עייפות של הציבור, זה יקרין גם על כל הניסיונות הללו, ואולי תהיה פה איזו הצבעת מחאה כבר מתוך עייפות, שאוקיי, רק לא ביבי בסדר, אז מה כן? מה כן? מי מציג את הכן? מה עוד נשמע? מה חדש? מה תחדשו לנו? מה תביאו לנו? כן. והשאלות האלה מתחילות לנקר בציבור, בהחלט. הלל, אתה רואה סיטואציה שסער, בנט, יש עתיד וליברמן, מגיעים ל-61 מנדטים בלי חרדים ובלי ערבים? כן, חד משמעית, כן. אגב, גם בסקרים האחרונים אנחנו רואים אותם נעים בין 60 ל-62 מנדטים. אני חושב שאם באמת החמישייה הזאת תצליח להגיע ל-60 אפילו, 59, הם הלכו בכל הכוח על הקמת ממשלה. זה לא יהיה פשוט, כנראה שסער הוא הראשון שיוביל. אולי לפיד או בנט יצליחו לגרד שם רוטציה, תלוי מאוד בכמה מנדטים כל אחד מהם השיגו. אבל נתניהו, שהוא ידוע כשועל קרבות ותיק מאוד בזירה הפוליטית, בונה על איזושהי עקומה שכרגע הוא יוצר ירידה מכוונת שלה לנוכח כל משבר הקורונה, להכניס את מדינת ישראל לסגר הרמטי, שחשוב לציין שהוא הכרחי ונדרש, ולאחר מכן הוא רוצה להגיע לאיזשהו סוג של עלייה, שסמוך מאוד לבחירות, הוא כבר יפתח כמעט את כל המשק, ויגיד אני המדינה הראשונה בעולם שעושה את זה, יביא עוד מספר הסכמים בינלאומיים, ומשם הוא בונה על מספר הקסם 44 מנדטים של בנט ונתניהו, שבצירוף העובדה של 15-16 מנדטים של החרדים, יביאו אותו ל-61. הלל ביטון, תודה רבה. אנחנו רוצים להתקדם, תודה רבה, ואני אומרת שלום ולילה טוב לאלדד בק, שליח ישראל היום באירופה. שלום. לטוב לכם, מברלין. מברלין. יש לך היכרות עם עליזה לוי שיושבת איתי כאן באולפן. הפתעה מאוד גדולה לראות אותך, מה שלומך? הייתה לנו חוויה מאוד קשה. השמחה והכבוד שלי, בהחלט. כן, כן, חוויה מאוד קשה ביחד בברלין, באוניברסיטה. ספר, אלדד. האמת שזה קשור לזה, אנחנו הולכים לדבר על ענייני ה-BDS, והמצב כאן נעשה מאוד מאוד חמור, למרות שלכאורה גרמניה נקטה בזמנו בצעד מאוד תקדימי בעולם, והבונדסטאג, הפרלמנט הגרמני, הכריז על תנועת ה-BDS בתור תנועה אנטישמית, וקרא לכל הגופים הרשמיים והציבוריים בגרמניה לא להעביר מימון ל-BDS ולא לארח פעולות של ה-BDS במקומות ציבוריים. והכל נראה היה טוב ויפה, היו גם בתי פרלמנט אחרים באירופה שהלכו בעקבות הגרמנים, אלא מה? הבעיה עם ההחלטה הזאת הייתה שהיא למעשה הייתה רק הצהרת כוונות, זאת אומרת לא היה לה שום תוקף משפטי חוקי.
ותנועת ה-BDS בגרמניה שמתופעלת על ידי ישראלים לא מעטים שנמצאים כאן, אגב כמו ישראלים אנטי ישראלים שמתפעלים את תנועת ה-BDS במקומות אחרים בעולם. אותם פגשנו באוניברסיטה, כלומר הצעקות כלפיי היו בעברית. אתה זוכר? בהחלט. לא רק שאני זוכר, אני גם מעדתי נגד אותה פעילת BDS, שבסופו של דבר נכנסה לכלא. זה רק מוכיח שצריך להיאבק עם התופעה המבישה הזאת בכל דרך אפשרית. ונציין שהאוניברסיטה הגישה את התלונה, כלומר, באמת ראינו כאן את ההתגייסות של הגרמנים כנגד התופעה הזאת. שזה די מדהים, כלומר, גופים גרמניים הם מבינים את האופי האנטישמי של ה-BDS, וגורמים ישראלים וגם גופים יהודים מנסים לעשות לגוף הזה הנחה. ומה שאנחנו חווינו למעשה מאז ההחלטה של הבונדסטאג זה מאבק עיקש, בעיקר של גורמים ישראלים ויהודים נגד ההחלטה, כדי לרוקן אותם מכל תוכן ומכל... בעצם, אלדד, מה שאתה אומר לנו זה שאנטישמיות הפכה להיות כאילו חוסה תחת זכות הביטוי. אם עד עכשיו חשבנו שחרם, כן, לצורך העניין, זה דבר שהוא צעד אחד יותר מדי ושהוא פסול, אז הנה באים מהרסייך ומחרבייך, מה שנקרא, לתוך הבונדסטאג בגרמניה, כדי להגיד להם, לא, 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 BDS זה טוב. מה שקרה זה שאותם פעילים ישראלים שכנעו עשרות מנהלים של גופי תרבות בכירים כאן בגרמניה לפרסם הודעה שבה הם טוענים שהחלטת הבונדסטאג נוגדת את חופש הביטוי לפי החוקה הגרמנית, ובעקבות ההחלטה הזאת הגוף שאחראי על ייעוץ מדעי בבונדסטאג הודיע רשמית שלמעשה להחלטת הבונדסטאג אין תוקף של חוק. זאת אומרת שאנטישמיות כן. בגרמניה היא דבר לגיטימי לחלוטין הודות לאנשינו. אלדד בק שם בגרמניה, תודה רבה על העדכון הזה, אנחנו כמובן נמשיך להתעדכן. תודה, לילה טוב. אנחנו עכשיו לפרסומות, כבר חוזרים. אוקיי, לפני שאנחנו מסיימים את התוכנית והולכים לישון, אנחנו רוצים לשלוח אתכם למיטה עם חומר למחשבה, פסוקו של יום אם תרצו, והיום מצטרף אלינו דוקטור חכם חזי כהן. שלום חכם חזי כהן. אהלן, לילה טוב. ונעשה גילוי נאות, אנחנו שותפים למיזם שנקרא חכימה, סיפורים מחכמי המזרח. תביא לנו סיפור שקשור להיום. רגע, רגע, קודם כל עכשיו תורי, קודם כל ברכות על המיזם הנפלא הזה לשניכם, הזדמנות להגיד לכם תודה רבה על האוצר הזה שאתם מנגישים לנו כל הזמן. יפה מאוד. תודה, תודה אליזה. איזה כיף. אז מה תספר לנו לפני השינה? אז אני רוצה לספר על דמות מדהימה ששמה פרחה ששון, תלמידת חכמים עצומה, אשת עסקים יוצא דופן לפילנטרופית. ואני אומר עליה משפט קצר, היא פעלה במאה ה-19 והיא עשתה דברים מדהימים, ופעם אחת שאלו אותה, היא פרצה דרך בלימוד תורה, ושאלו אותה מה היא חושבת על לימוד תורה לנשים, כי זה עורר פולמוס, והיא אמרה משפט בעיניי מאוד שנון, היא אמרה יותר משאני מודאגת ממה שאנשים אינן לומדות, אני יותר מודאגת ממה שאנשים אינן לומדות, מאשר ממה שהן לומדות. זה משפט בעיניי מאוד חכם, כלומר, במקום רק לחוש כמה השגנו, צריך לראות גם לאן אנחנו רוצים להגיע. הייתי שתמיד איזו שאיפה, יצא איזה חזון, שצריך לשים אל מול העיניים, ולא להסתפק רק במה שיש כרגע. אני חושב שהאמירה הזו היא אמירה שפורצת דרך. היא אמירה שמאפשרת לא רק לראות את הטוב שיש, אלא לראות את הטוב יותר שעוד יכול לקרות. ופחס אסון פותחת לנו את העיניים, מה שהיום מתחיל מובן מאליו, שנשים וגברים שותפים, אולי אחד מהדברים הכי גדולים, לימוד תורה, זהות יהודית, היא זאת שהיא אחת מהפורצות של הדרך, והרצון הזה לרצות עוד. כן. אני חושב שזה כוח מאוד גדול. והיום ממש, יוטט בטבת, זהו יום פטירתה, 85 שנים לפטירתה. חכם חזי כהן, תודה רבה שהיית איתנו.
באמת דמות שהיא השראה, גם נאמנה לתורה ומצוות, גם תלמידת חכמים וגם אשת העולם, עסוקה בחיי המס, נדבנית גדולה, ציונית גדולה. מודל לחיקוי ותשובה גם לאלה שעדיין יש להם אולי איזה צליל של ביקורת על לימוד תורה לנשים, לימוד תורה בכלל. כשרואים דמויות כאלה הן מעוררות השראה. עליזה לוי, תודה רבה שהיית איתי, שיהיה לך לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב גם לכם, נשוב וניפגש מחר בשעה 11 להתראות.